אני מעריך שב-80 דקות הראשונות שבהם ערך הגל הראשון, פגענו בלמעלה מ-200 מטוסים. אתה אומר שזה לקח 80 דקות. האם לך, כמפקד החיל, במשך 80 הדקות הללו, היה ברור מה מתרחש שם? אני התחלתי לקבל את התוצאות הראשונות של התקיפה בערך כ-30 דקות לאחר שהתחילה התקיפה. התחילו להגיע הדיווחים הראשונים מהאוויר, והם נשמעו לי בשלב ראשון כדיווחים דמיוניים. הערכתי שאולי ההתרגשות ואולי חוסר האי-הוודאות, אבל כמו שהזמן עבר ועברו ה-40 וה-50 וה-60 דקות הראשונות, התחלנו לקבל תמונה די ברורה מהתוצאות היוצאות מן הכלל שהושגו במשך המטס הראשון.